חדשות ספורט יום שני 14 באוקטובר, חג שמח. כדורגל, פולין העפילה אתמול לאליפות אירופה עם ניצחון 2-0 על צפון מקדוניה בבית הישראלי. במשחק נוסף בבית הישראלי, סלובניה הפסידה 0-1 לאוסטריה, ואוסטריה צפויה גם היא כנראה לעלות לאליפות אירופה מהבית הישראלי. וזאת טבלת הבית הישראלי בתום 8 מחזורים, כאשר לישראל ולטביה משחק חסר שהוא ישוחק מחר. ראשונה פולין, 19 נקודות, פולין העפילה לאליפות אירופה. שנייה אוסטריה, 16 נקודות. שלישית מקדוניה, 11 נקודות. רביעית סלובניה, 11 נקודות. חמישית ישראל, 8 נקודות ומשחק חסר. אחרונה סוגרת את הטבלה, מקום אחרון, לטביה, 0 נקודות ומשחק חסר. אתמול במשחקים מרכזיים נוספים, אתמול במוקדמות אליפות אירופה, ובלס וקרואטיה נפרדו בשוויון 1-1. סקוטלנד הביסה 6-0 את סן מרינו, קפריסין הפסידה 0-5 לרוסיה. היום במשחקים מרכזיים במוקדמות אליפות אירופה, בולגריה מול אנגליה, אוקראינה מול פורטוגל, צרפת מול טורקיה. היום בליגה הישראלית בכדורסל, מכבי תל אביב מול הפועל אילת, 8:45 בערב, שידור ספורט 5, ונהריה מול נס ציונה. עד כאן של ספורט, חג שמח לכולם ולהתראות.